טוב, נראה לי שכדאי שנתחיל, חבל ככה על הזמן, ואני מקווה שיהיו עוד מצטרפים. אז שלום וברוכים הבאים לכולם. שמי לבנה מולר, ואני מנהלת התחום של מרכזי החירום, בדגש על מרכזי החירום האינטרניים והאקסטרניים. בעצם היום אנחנו בעצם מתכנסים פה להתחלה של פיילוט, שבעצם מדבר על מדדים משותפים שבו נבחן כלי שיסייע לנו בעצם במדידה של תוצאות שוטפות בהתערבות עם ילדים בסיכון, ילדים ונוער בסיכון. אני קודם כל מאוד מברכת על המהלך הזה, שבעצם ככה אנחנו כבר הרבה מאוד זמן יושבים יחד עם ברוקדייל והמשרד, אגף משיק, שזה בעצם האגף שלנו, משפחות וילדים ונוער בקהילה. אני מאוד מאוד שמחה על המהלך הזה ומברכת עליו. אני מאוד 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 מבקשת מכם לשתף פעולה. זה מהלך יעזור לנו בעתיד, ורק אתם בעצם תעזרו לנו לדייק אותו. ותכף אני בעצם ככה מעבירה את הדיבור למכון ברוקדייל, שגם יציג את הכלי עצמו, את המטרות, איך אנחנו משתמשים בו וכל מה שקשור בזה, וכמובן אתם מוזמנים גם לשאול שאלות. אני מניחה שהמפגש יהיה הרבה יותר קצר משעתיים, אבל שריינו את שעתיים כדי שתהיה אפשרות והזדמנות גם לשאול שאלות. אז זהו, שיהיה לנו המון בהצלחה. והדס? כן, תודה לבנה. אז היי, שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו היום. לי קוראים הדס שפירא, אני עובדת בצוות הוצאות במכון ברוקדייל, איתי פה גם יעל בכר, ואנחנו בעצם מלוות את משרד הרווחה במהלך הזה של הגדרת מדדים משותפים ובניית כלים, שאנחנו תכף נספר על זה גם קצת יותר. אני מעלה את המצגת שתלווה אותנו. רואים? עוד לא? לא, עדיין לא, עכשיו. כן, עכשיו? עכשיו אוקיי, כן. מעולה. אז באמת אנחנו נעביר היום הדרכה לא ארוכה, כמו שלבן אמרה, שריינו שעתיים כדי שיהיה לנו מספיק זמן לשאלות ולהגיד את הדברים בנחת, אבל זה כנראה קצר יותר, ואנחנו נסביר קצת יותר על מדידת הפיילוט שתצא לדרך בשבוע הבא. תכף נסביר גם קצת יותר מה זה אומר מדידת פיילוט, מה עומד מאחוריה, מה עומד בכלל מאחורי המהלך הרחב הזה. עכשיו, אם יש שאלות במהלך ההדרכה, אתם מוזמנים פשוט לפתוח מיקרופונים ולדבר, אני לא רואה אתכם, אז אם יש כל דבר, פשוט תרגישו בנוח לשאול. אז מה יהיה לנו היום בהדרכה? אנחנו נתחיל קצת עם הסבר על מה זה חשיבה תוצאתית והמודל הלוגי, כי זה בעצם מה שעומד מאחורי השאלונים, המבנה שלהם והחשיבה של מדדים משותפים. וגם קצת מה, בעצם כמו שלבנה אמרה, המטרה היא שזה גם יעזור לכם, אז גם נסביר קצת יותר מה זה ייתן לכם בעבודה היומיומית שלכם. אחר כך נדבר על המהלך כולו של מדדים משותפים, שזה בעצם חלק ממנו, ממהלך רחב יותר, ולבסוף נדבר על הפיילוט עצמו במרכזי החירום האקסטרניים. אז מה זה בעצם חשיבה תוצאתית? יכול להיות שחלקכם יודעים, אבל עבור מי שלא, בעצם חשיבה תוצאתית מכוונת בכותרת לשיפור מתמיד של השירותים ושל התוצאות שלהם. עכשיו, חשיבה תוצאתית יכולה להתקיים גם ברמת מקבל השירות, כלומר הילד או הנער במרכז, גם ברמת המרכז כולו וברמת השירות והמטה, אבל עכשיו אני אסביר, אני אתמקד יותר בחשיבה תוצאתית ברמת הילד או הנער, כי זה בעצם מה שיותר רלוונטי בהקשר שלנו. אז חשיבה תוצאתית בעצם עומדת על ארבע רגליים: על תכנון שהוא מכוון להשגת תוצאות, סליחה, יישום של התוכנית על פי התכנון, כמובן תוך התאמה לנסיבות שיכולות להשתנות, ניטור ומדידה שוטפת של מידת השגת התוצאות של מה שעשינו ומה זה השיג, ומתוך זה שימוש מושכל בידע שצברנו מתוך הניטור והמדידה כדי לתכנן מחדש. כן, ואם אנחנו נחשוב רגע ספציפית על מה שעושים במרכזים, על תכנון של תוכנית התערבות, אז זה תכנון
שתוכנית התערבות שמכוון באמת להשגה של תוצאות, יישום של התוכנית, בחינה של עד כמה, מה יישמנו בתוכנית ובאיזו מידה השגנו את התוצאות, ובהתאם למה שגילינו, למידע שקיבלנו, לתכנן מחדש. אז ככה, כדי להמחיש קצת יותר את מה זה חשיבה תוצאתית, מה המשמעות שלה, אז אנחנו נציג את המודל הלוגי, זה המודל הלוגי, שמודל לוגי זה בעצם תבנית גרפית שממחישה עבורנו את תיאוריית השינוי, כלומר, מי האדם שמולנו, מה השינוי שאנחנו רוצים לראות אצלו, ומה צריך לקרות בשביל שהשינוי הזה יתרחש. כן, אני אעבור ככה על הרובריקות השונות, אני לא אאריך יותר מדי, אבל זה באמת משהו שחשוב להבין כדי להבין את השאלונים ואת המהלך. אז מצד ימין אפשר לראות ברובריקות הצרות יותר, באמת את הרובריקות שמהוות את הערכת המצב. קודם כל אנחנו מסתכלים על המאפיינים של הילד או הנער. כן, וכשאנחנו אומרים מאפיינים זה בעצם היבטים בנער או בחיים שלו שאנחנו לא יכולים לשנות או לא רוצים לשנות במסגרת ההתערבות. זה יכול להיות מאפיינים דמוגרפיים כמו גיל, מגדר, מגזר, אוקיי? וזה יכול להיות גם בתוך דברים שאנחנו לא יכולים לשנות כמו אירועי חיים שהיו בעבר, כמו איזושהי טראומה שהתרחשה, כמו איזושהי פגיעה שהייתה בעבר, כל מיני היבטים כאלה שאנחנו לא יכולים לשנות, אבל חשוב לנו לדעת כי זה משפיע על ההתערבות שאנחנו נבחר עבורו. אוקיי? זה יכול להיות גם מאפיינים שאולי אנחנו יכולים לשנות, אבל אנחנו לא נעשה את זה. אוקיי? זה יכול להיות למשל רמת דתיות, מאפיינים של המשפחה, כמו משפחה חד-הורית, או הורים גרושים, דברים שחשוב לנו לדעת כשאנחנו מתכננים את ההתערבות, אבל אנחנו לא משנים אותם. אוקיי? בשונה מצרכים, מקשיים שאנחנו כן נרצה לשנות. אוקיי? אחרי זה אנחנו מסתכלים על הכוחות והמשאבים שיש לילד או לנער, שיכולים להיות כוחות פנימיים שיש לו, למשל מוטיבציה מאוד גבוהה לשינוי, זה יכול להיות יכולות חברתיות, יכולת טובה לתקשר עם מבוגרים שסביבו, זה יכולים להיות גם משאבים חיצוניים, או איזושהי דמות של מבוגר משמעותי בחייו, משפחה מורחבת מאוד תומכת, כל מה שבעצם אנחנו יכולים לראות ולהשתמש בו במהלך ההתערבות כדי להגיע לתוצאות טובות יותר במהלך ההתערבות. אנחנו גם מסתכלים על ההתערבות הקודמות והמקבילות שנעשות עם הילד, מה עוד הוא מקבל וקיבל בעבר, ומשם אנחנו עוברים לצרכים. והרובריקה של הצרכים זה בעצם כל הקשיים והדאגות שבגינן הילד הגיע אלינו, וכל מה שרלוונטי עבורנו. במקרה שלנו, שתכף אנחנו גם נעבור על הכלי שפותח עבור המרכזים, זה מוגדר כמצבי הסיכון של הילד. זה יכול להיות בתחום הלימודי, קשיים לימודיים של הילד, זה יכול להיות קשיים חברתיים, שבאים לידי ביטוי או בהתנהגות בריונית כלפיו, או התנהגות שלא כלפי אחרים, בעיות רגשיות ועוד. אנחנו תכף גם באמת נראה לכם את כל המבנה ואת כל הפריטים שיש בשאלון. עצומות זה בעצם כל המשאבים שיש לנו לטובת תוכנית ההתערבות, בין אם זה כסף או בשווי של כסף, כמו שעות עבודה של עובדים במרכזים. ותפוקות זה בעצם כל מה שהילד או הנער מקבלים. זה תוכנית ההתערבות, התוכנית הטיפולית והפעולות שנכללות בתוכה. תפוקה יכולה להיות טיפול רגשי או משפחתי, זה יכול להיות שיעורים פרטיים לילד, זה יכול להיות אפילו ביקור אצל רופא, כל דבר, כל פעולה שנעשית במסגרת תוכנית ההתערבות. והתוצאות, כמובן אלה התוצאות שאנחנו רוצים להגיע אליהן, ולפעמים אנחנו נגדיר גם תוצאות ביניים שהן אבני דרך להגיע לתוצאות הסופיות. עכשיו, כדי להסביר, כל זה עדיין לא החשיבה התוצאתית. בעצם, מה המשמעות של חשיבה תוצאתית? בשונה מחשיבה ליניארית, החשיבה הליניארית מודגמת על ידי החצים הכחולים, זאת בעצם החשיבה שהיא די כאילו האוטומטית אצל רובנו, אוקיי? אנחנו מסתכלים על הילד, אומרים יש לו קושי כזה וכזה, אנחנו נותן לו 1, 2, 3, ואז אנחנו נגיע לתוצאות. אוקיי? חשיבה תוצאתית פועלת קצת אחרת, והיא מודגמת על ידי מערכת החצים האדומים. אוקיי? אנחנו מסתכלים על הילד, על המאפיינים שלו, על כל מה שהוא מביא איתו, אנחנו מסתכלים על הצרכים, ומהצרכים אנחנו ישר עוברים לתוצאות. Okay, אנחנו רואים נגיד שיש ילד, אם מגיע לנו ילד בן 8, הוא בן, הוא מגיע לצורך העניין ממשפחה מרובת ילדים, כל מה שרלוונטי,
ואנחנו מסתכלים על הצרכים שלו, ומיד אנחנו מגדירים את התוצאות שהן בדרך כלל ההופכי לצרכים. אוקיי? נניח שיש לנו ילד, אנחנו רואים אותו בין שאר הקשיים, גם קשיים לימודיים, יש פער לימודי מאוד משמעותי, אז אנחנו מיד מגדירים תוצאה, אנחנו רוצים לצמצם את הפער הלימודי הזה. אוקיי? מרגע שהגדרנו את התוצאה, אנחנו יכולים לעבור ולחשוב על התפוקות. מה בעצם אנחנו נותנים לו כדי לצמצם את הפער הלימודי הזה? אוקיי? אז נגיד לצורך העניין, אנחנו נרצה לתת לו שיעורי עזר. יכול להיות שאנחנו גם נראה עוד דברים בין הצרכים. יכול להיות שאנחנו רואים גם קשיים רגשיים שמשפיעים על הפן הלימודי, ולכן אנחנו גם ניתן איזושהי תפוקה שקשורה לטיפול בפן הרגשי. אם אנחנו רואים שיש מאפיין, שם דוגמה של משפחה מרובת ילדים, יכול להיות שאנחנו נרצה גם לתת איזושהי תפוקה שתענה על צרכים אחרים שיש שמושפעים מזה, כמו מקום ללמוד או כל דבר אחר. וכמו שאמרנו, גם התפוקות האלה יכולות להשתנות. כן, לפעמים אנחנו רואים דבר אחד, תוך כדי ההתערבות אנחנו רואים שיש צרכים אחרים. למשל, תוך כדי שיעורי העזר, אנחנו רואים שהילד מראה איזה שהם סימנים של קושי לימודים, של קושי לימודי, של איזושהי, סליחה, של איזושהי הפרעה שאנחנו נרצה להפריע, אז יכול להיות שאנחנו נוסיף גם עוד תפוקה של אבחון פסיכודידקטי. אוקיי? אז זה בעצם הצורה של החשיבה, וככה, ובעצם מתוך זה גם נבנה הכלי כדי לאפשר לחשוב בצורה הזאת של חשיבה תוצאתית. אז בעצם בכלי הזה שאנחנו נבקש מכם למלא, אנחנו מתמקדים בשלב הזה של הערכת המצב שמסומן לנו עכשיו באדום, ושאלות התמקדו באמת במאפיינים, בכוחות של הילד, בתרבויות הקודמות ובצרכים שלו, כדי לאפשר ולעזור בתכנון ההתערבות ובתכנון התוצאות. יש שאלות? או שהכל ברור? לפני שאני עוברת לדבר קצת יותר על המהלך. אוקיי. קצת על המהלך הרחב יותר של מדדים משותפים. בעצם המטרה של המהלך זה לייצר רצף בהערכה של השירותים שניתנים לילדים ובני נוער בסיכון במסגרות משרד הרווחה. כיום השירותים השונים, כל אחד הם מתועדים והם נדדים באופנים שונים, לפעמים אפילו עבור אותו ילד ממש. עכשיו הכוונה היא כמובן שלא כל השירותים צריכים להשתמש באותם כלים, באותם שאלונים, ממש באותם פריטים בהערכת המצב, אבל כן חשוב שיהיה מכנה משותף שיאפשר לנו להסתכל על אותם ילדים או על ילדים שונים בשירותים השונים, לאפשר מעקב לאורך זמן על הרצף של השירותים האלה. כמו שאנחנו יודעים, לפעמים ילדים עוברים ככה, יש להם איזשהו מסלול בתוך משרד הרווחה והם עוברים בין שירותים שונים, אז כן חשוב שיהיו מדדים שיאפשרו לעקוב אחרי הילדים האלה, להשוות בין מענים שניתנים אפילו לאותו ילד ולמדוד באופן שוטף את התוצאות שלהם. בעצם זה מתבסס, כמו שאמרנו קודם, על המאפיינים, כוחות וצרכים בשבעת תחומי החיים, כאשר נעשית התאמה לכל שירות ושירות בהתאם לצרכים, בהתאם למוקד, למיקוד של השירות, בשיתוף עם אנשי המקצוע בשירותים השונים. כשפה גם אתם נכנסים לתמונה במסגרת מדידת הפיילוט הזאת. כי מה זה בעצם הפיילוט הזה? המטרה שלו, קודם כל, לבחון את ההתאמה של הכלי לשימוש שוטף. וקודם כל לראות עד כמה הכלי הזה שגובש והותאם למרכזי החירום באמת מתאים. בסדר? זה גם חלק מתוך עוד שירותים שמשתתפים בפיילוט, שהמטרה היא ליצור את התשתית הזאת של מדדים משותפים. ובעצם מתוך המילוי שלכם את הכלי, מתוך ההתנסות שלכם במילוי שלו על ילדים ונערים שנמצאים במרכזים, אנחנו נוכל קודם כל לאסוף את המידע מתוכו, לטייב ולדייק את הכלי, וכמובן לקבל את המשוב שלכם, אוקיי? כי בסוף אתם אלה שצריכים להשתמש בו, אתם אלה שתדעו הכי טוב מה נדרש ואיך אפשר לטייב את הכלי הזה. ובנוסף, זה אפשר לנו גם לקבל איזושהי תמונת מצב עכשיו על המאפיינים, הצרכים והכוחות של הילדים במרכזי החירום האקסטרניים. זה בנקודת הזמן הנוכחית, ובהמשך, כמו שאמרנו, זה יאפשר לקבל את תמונת המצב הזאת גם לאורך זמן, לרצף השירותים. עכשיו, מה זה עוד יכול לאפשר מרגע שיש את המידע הזה, מרגע
הכלי הזה יהיה במערכת ויהיה אפשר לאסוף מידע באופן שוטף. קודם כל זה אפשר לראות שכיחויות של מאפיינים ושל סוג ועוצמת צרכים, גם ברמת המרכז, גם ברמה של כל עובד ועובד, וכמובן ברמה הרחבה יותר של השירות. זה אפשר לבחון קשרים בין מאפיינים וצרכים. כן, לראות אם יש קשרים שהם תואמים את מה שאנחנו מכירים, או לחלופין לא תואמים את מה שאנחנו מכירים. נתנו פה דוגמה של קשר בין מגדר לבין ניסיונות אובדניים. אלה דברים שיהיה אפשר לראות, שוב, ברמת המרכז, בכל הרמות, ובהתאם לזה לתכנן ולגבש החלטות להמשך. יהיה אפשר גם ליצור פרופילים של חניכים על פי פילוחים שונים, כל מה שלצורך העניין חשוב לכם או מעניין אתכם. למשל, לבחון טווח גילאים, למשל מאפיינים וצרכים שמשותפים לילדים בגילי יסודי, או זה יכול להיות כל פילוח אחר שיהיה רלוונטי עבורכם. וכמובן בשלב של ההטמעה, אז יהיה אפשר לראות לאורך זמן שינוי בסוג של הצרכים, בעוצמה שלהם בקרב ילדים. זה שוב, זה יכול להיות גם ברמה של קבוצה, של מרכז, זה יכול להיות גם ברמה של הילד עצמו, לאפשר את המעקב הזה לאורך זמן. עכשיו אמרנו שזה חלק מתוך מהלך אחד יותר, אז אנחנו יכולים להגיד שבשלב הזה, שוב, זה השלב הראשון. אז בשלב הראשון זה, המהלך הזה מתקיים בתוכניות בקהילה, בתוכנית 360 לילדים ונוער בסיכון, במרכזים החסמים ומועדוניות של משרד הרווחה, כמובן במרכזי החירום האקסטרניים, ובמסגרות החוץ ביתיות, בפנימיות משרד הרווחה כבר זה הוטמע במערכת הממוחשבת, זה כבר נמצא בשימוש שלהם. במסגרות רשות חסות הנוער זה עתיד להיות מוטמע במערכת בעתיד וגם באומנה. לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, יש מישהו שרוצה לשאול, להעיר, להגיד? אוקיי, אז אני מעבירה את רשות הדיבור על יעל. אוקיי, אז נעים מאוד, אני יעל, גם אני עובד בברוקדייל בצוות הוצאות. ואני אציג את הפיילוט שבעצם אנחנו עכשיו יוצאים אליו, ואתם חלק מהפיילוט הזה. תעבירי, הדס. אוקיי, אז אני אדבר יותר על השאלון. השאלון כולל בעצם שלושה חלקים. החלק הראשון זה מאפיינים של הילדים והמשפחות שלהם. החלק השני זה הצרכים, זה הקשיים והדאגות שקשורים לתחומי ההתערבות במרכז החירום האקסטרני. והצרכים מחולקים לפי שבעת תחומי חיים, שזו הגדרה של משרד הרווחה. החלק האחרון כולל כוחות וחוזקות. אני אגיד שהשאלון הזה, רוב השאלות בשאלון זה שאלות סגורות, שיש להן אפשרויות תשובה, אבל בנוסף, בסוף כל פרק יש שאלה פתוחה, שאפשר לפרט בדברים נוספים. זה יכול להיות דברים שאתם חושבים שחשוב להוסיף אותם והם לא נשאלו בשאלון, או יכול להיות הרחבות על כל מיני שאלות שנשאלו, ואתם חושבים שצריך ככה עוד להרחיב, אז שם אנחנו נשמח שתפרטו מבחינתנו כמה שיותר, גם בשביל באמת שנלמד על השאלון ונבין אם יש דברים שחסרים או דברים שצריך להוסיף או ככה לחדד. תמשיכי. אוקיי, אז המדידה תתחיל בעצם ביום ראשון הבא והיא תארך כשבועיים. בסך הכל כל איש או אשת מקצוע ימלאו שאלון על אודות שלושה ילדים שבטיפול שלהם. כשאנחנו היינו שמחים, ההנחיה שלנו ואנחנו נשמח שתנסו, למלא על סוגים שונים של ילדים, גם מבחינת המאפיינים שלהם, גם מבחינת הצרכים שלהם, מצבי הסיכון שלהם, הכוחות שלהם, זאת אומרת שזה יהיה ככה שלושה ילדים שהם שונים אחד מהשני, באמת כדי שנקבל כמה שיותר מידע ושהשאלון יהיה כמה שיותר מותאם ומדויק. תמשיכי. עכשיו, אז לגבי הפתיח, זה פתיח שבוודאי מוכר לכם, זה ככה בקצרה הסבר שאנחנו נותנים בהדרכה. השאלון הוא כמובן אנונימי גם עבורכם, זאת אומרת לא יודעים מי איש המקצוע ממלא, וגם כמובן עבור הילדים או הנערים שאתם תמלאו עליהם את השאלון, והמידע שנאסף משמש, כמו שאמרנו, לצורך למידה ולטיוב של השירות. משך הזמן של המילוי הוא בערך חצי שעה. עכשיו יש גם, יהיה לכם ככה את הפרטים שלנו, לכל שאלה, כל בעיה, אתן מוזמנות לפנות אלינו בשמחה, ואנחנו נענה. אוקיי, אז אנחנו עושים כזה, החלק המקדים, אנחנו כן שואלים כמה שאלות על הפרטים של המסגרת, ומי שממלא את הטופס, שוב, זה בעיקר בשביל, לצורך ניתוחים סטטיסטיים, כדי שנוכל ככה להבין את הצרכים שלכם. תמשיכי.
החלק השני, המטרה שלו זה לבחון באמת את המאפייני הרקע של הילד. אני אגיד הילד, זה הילד או הנער, אבל אני אשתמש במילה ילד. המאפיינים שנבחרו, שקיימים בשאלון, זה מאפיינים שאנחנו יודעות שהם רלוונטיים לטיפול בילדים במרכזי החירום. בין אם זה כי הם עלולים להיות מגבירי סיכון, למשל אם הילד יש לו מוגבלות כלשהי, או אם הילד עלה או לא עלה, וגם יש מאפיינים שהם עשויים להשפיע על בחירת ההתערבות עם הילד, למשל הגיל של הילד, או המצב המשפחתי שלו, הסטטוס של המשפחה. אנחנו לא נעבור עכשיו על כל השאלות, אבל אתם יכולים לראות שיש ככה שאלות דמוגרפיות, כאילו שנת לידה, מגדר, הגדרה עצמית, מסגרת, מצב משפחתי של ההורים, שאלות דמוגרפיות סטנדרטיות. תמשיכי. ככה, בשביל שתוכלו להתרשם, אז שמנו לכם פה איך זה נראה בשאלון הממוחשב. ואני, כן? אוקיי, אני רוצה רגע להראות לכם שאם אתם רואים פה בשאלה 28 ו-29, אז יש את האופציה של בבדיקה. אז, ואני רוצה להסביר על זה, כרגע השאלות בשאלון, כל השאלות הן שאלות חובה. אבל אנחנו יודעות שלא תמיד כל, זאת אומרת, יש לכם את כל המידע, לפעמים יש שאלות שאתם לא בהכרח יודעות עדיין את התשובות שלהם. לפעמים זה גם לא שלב מתאים לבדוק את הדברים, אבל או שיש חשד ואתם לא בטוחות לגבי כל מיני דברים, ולכן אנחנו בדיוק מסמנים את האופציה של בבדיקה, זאת אומרת, זה דברים שאנחנו עדיין לא יודעים או לא בהכרח יודעים, ואנחנו כן רוצים לבדוק אותם. תמשיכי. בנוסף, בחלק של המאפיינים הדמוגרפיים, יש שאלות גם על אירועי חיים משמעותיים בחיי הילד או בחיי המשפחה שלו. כשאירועים משמעותיים זה יכול להיות למשל מוות של בן משפחה מדרגה ראשונה או אדם משמעותי אחר, או פגיעות או הזנחות בעבר בתוך המשפחה. עכשיו, כשבהמשך אנחנו כמובן שואלים על הדברים האלה בהווה, וכשאנחנו מסתכלים על האירועי חיים האלה, גם כדברים שהם יכולים להיות מגבירי סיכון, וכאירועים שהם משפיעים על המצב של הילד, ועל התכנון של ההתערבות איתו. ובנוסף אנחנו שואלים על המענים שניתנים לילד ולמשפחתו, אנחנו שואלים איזה מענים הילד וההורים שלו מקבלים במרכז החירום האקסטרני, אנחנו שואלים על מעורבות של גורמי טיפול נוספים בילד ובמשפחה שלו, כמו למשל המחלקה לשירותים חברתיים או עו"ס לחוק נוער, וגם שואלים על מענים נוספים שהילד והמשפחה שלו מקבלים שלא במסגרת מרכז החירום, אלא במסגרות אחרות. למשל בבית ספר, בקופת חולים, במחלקה לשירותים חברתיים וכדומה. החלק הבא והמשמעותי בשאלון הוא החלק של הצרכים, כלומר הקשיים, הבעיות, החוסרים של הילד ומשפחתו. הצרכים מחולקים לפי שבעת תחומי החיים, כמו שאמרנו לפני, שזו חלוקה של משרד הרווחה שהובנתה בהתאם לוועדת שמיד ולאמנה בדבר זכויות הילד, כאשר המטרה היא באמת להסתכל על הילד מכל הזוויות ומכל ההיבטים, כאילו מכלל תחומי החיים, כשתחומי החיים הם קיום פיזי, בריאות ואפשרות להתפתחות, הגנה מפני אחרים, למידה ורכישת מיומנויות, השתייכות והשתלבות חברתית, רווחה ובריאות רגשית, הגנה מפני התנהגויות סיכון והשתייכות למשפחה. נמשיך. עכשיו אני אגיד שתחומי החיים, כל תחום חיים, כל אחד משבעת תחומי החיים, מחולקים למצבי סיכון ולסמנים. אז אני אתן דוגמה, כמו שאתם יכולים לראות פה, תחת תחום חיים של קיום פיזי, בריאות ואפשרות להתפתחות, אז יש מצב סיכון של הקשיים בטיפול הפיזי בילד, ולמשל גם יש, זה לא נמצא פה בשקופית, אבל יש גם מצב סיכון של השגחה על הילד. עכשיו, אנחנו שואלים, איש המקצוע, אנחנו שואלים אותו, תעריך את הקשיים בטיפול הפיזי בילד, ובנער, האם אחד מהסמנים מתייחס לילד, ובסוגריים אפשר לראות את כל הסמנים, שזה מתלונן על רעב, לבוש בבגדים שלא מתאימים לעונה, מחלות וכו'. עכשיו, אם איש המקצוע מסמן כן, אז בעצם נפתחים לו הסמנים, כל הסמנים שנמצאים בתוך הסוגריים, ואיש המקצוע מסמן את המידה שבה הוא חושב שהילד יש לו את הסמנים האלה, האם תמיד, האם לעתים קרובות, לעתים רחוקות, כללו או בבדיקה. המשיכי.
אותו דבר פה, כאן, כן, זהו בדיוק. עכשיו, אני אגיד עוד משהו כאן, אפשר לראות בשאלה של האם הילד נפגע פיזית במסגרת המשפחה, אז אנחנו רואים שיש פה סקאלה שונה. אז אני אגיד שעל פי הספרות המקצועית וגם הניסיון שלנו, אנחנו יודעים שבשאלות שככה נוגעות לשאלות של התעללות ואלימות, זה שאלות מאוד רגישות, ולפעמים אנשי המקצוע חוששים לענות בצורה חד משמעית, ולכן אנחנו שואלים על חשד לפגיעה. אנחנו שואלים, והאפשרויות הן שאין חשד, יש חשד נמוך לפגיעה, חשד גבוה לפגיעה, או שקיימת פגיעה. וזה באמת ככה נועד לתת מענה לזה שגם לא תמיד יודעים בצורה ממש ממש ודאית, אבל אנחנו כן רוצים שגם אם יש חשד זה יהיה משהו שמסומן. החלק האחרון זה החלק שעוסק בכוחות. ואני אגיד שגישת הכוחות זה תפיסה מקצועית ורעיונית, שבעצם מסתכלת לא רק על הפתולוגיות ועל המצוקה ועל הקשיים של הילד, אלא היא רוצה גם לראות מהם ההיבטים החיוביים המתפקדים בחיים של הילד, וגם דרכם לתכנן את ההתערבות, לבחון את העבודה עם הילד. אז הכוחות מחולקים לשלוש רמות. יש כוחות אישיים, שזה תכונות, רכיבי אישיות, משאבים שנמצאים בתוך הילד, כמו למשל עצמאות או אופטימיות או התמדה ונחישות. יש כוחות בין אישיים, שזה משאבים אישיים ופנימיים של הילד שמסייעים לו בתקשורת ובמפגש עם הסביבה שלו, למשל יכולות אמפתיות או יוזמה ומנהיגות. והחלק האחרון זה כוחות סביבתיים, זה כוחות שהם מחוץ לאדם, למשל במשפחה שלו, בקהילה שלו, בסביבה שלו, אבל שזה חלק בעצם מהמשאבים שיש לו שהוא יכול לעשות בהם שימוש. אנחנו שואלים למשל על תקשורת בריאה במשפחה, או קהילה ורשתות חברתיות תומכות. זהו, זה כל השאלון. אז תודה רבה לכם, ואנחנו נשמח אם יש לכם שאלות, הערות, שתשאלו. אני על השתק, אני מבינה. אין שאלות? הכל ברור? או דבר לא ברור? מה, איפה אתם? יונה, הכלי מאוד מאוד ברור, שאלון מאוד ברור. השאלה היחידה שיש לי זה שזה נראה מאוד מאוד מוכוון לאוכלוסייה של חוק נוער, והרבה מהילדים שמגיעים אלינו הם דווקא ילדים שיותר יושבים על סכסוכי גירושים. ואני תוהה עד כמה הכלי הזה ידע באמת לשאול את השאלות שספציפית מתאימות אליהם. בסופו של דבר גם ילדים, אוקיי. לא, תגידי ואני אענה אחר כך, תגידי. בסופו של דבר גם ילדים שנמצאים בסכסוכי גירושים, נפגעים, בין אם פיזית, בין אם... אני לא הייתי מפרידה ביניהם לבין ילדים שנפגעים פיזית, נפשית, התעללות, או הפרופיל שאנחנו ככה מכירים כל השנים ביחידות שלנו. אני כן חושבת שזה בהחלט, השאלון בהחלט יכול להתאים ויתאים ומתאים גם לילדים בתוך סכסוכי גירושין. נדמה לי שיש התייחסות גם כן בתוך השאלון עצמו. כן, יש התייחסות בתוך השאלון. אני אגיד רק אני אגיד שאנחנו הבאנו פה רק ממש כזה, ככה קצת מכל, לא הבאנו את כל השאלון. השאלון הוא רחב, הוא כולל שאלות על כל נושא, וגם נגיד שספציפית למרכזי החירום, אנחנו הוספנו עוד שאלות שמתייחסות כאילו לקשר של הילד עם ההורים שלו ושל המערכת המשפחתית, בגלל ההבנה שבאמת במרכז החירום האקסטרניים יש דגשים והתייחסות במיוחד לנושא הזה. וגם כאילו כמובן כמו שאמרנו, זה בינתיים זה לא סופי, זה עוד לא מוטמע במערכות שלכם, זה כרגע נמצא שאלון במערכות שלנו, בין השאר בגלל זה, כי המטרה של המדידה וההתנסות זה כדי לקבל מכם את המשוב על הדברים האלה. זאת באמת ההזדמנות לראות את כל הכלי ולהתנסות בו ולראות מה חסר, מה אולי צריך לשנות,
זאת בדיוק ההזדמנות. יעל, אתם רוצות אולי להגיד איך זה, איך בפועל זה יתבצע? זאת אומרת, מה יום ראשון בעצם אז יישלחו ביום כבר ראשון, השאלונים? איך אנחנו, כן, ביום ראשון מי אנחנו יהיה איש עכשיו הקשר לשאלות כאלה ואחרות? זאת אומרת, מי בעצם ילווה את כל זה מעבר אוקיי, למשרד? אז בעצם, קודם כל, יעל ואני נלווה את המהלך הזה. יש שם, בתוך השאלון, יש פרטי התקשרות איתנו, יש את המייל, אפשר ליצור איתנו קשר. אנחנו נעביר קישור לשאלון. זה בעצם שאלון מקוון שכל אחד יוכל למלא 3 פעמים, וזה יועבר במייל. אנחנו נעביר את זה בעצם אלייך, אם אני זוכרת נכון, דרך המפקחות זה יועבר. כן, המפקחות מיודעות והן בוודאי יעקבו אחרי זה, ומן הסתם גם אני אעקוב אחרי. מעולה, ובמייל גם יהיו את פרטי הקשר שלנו מעבר למייל, אם נוכל גם לתת מספרי טלפון ליצירת קשר, ואין שום בעיה, ואם יש כל שאלה, אז אפשר לעשות אותנו קשר, ונשמח לעזור. אוקיי. שאלות יש נוספות? לי שאלה, כן. הם לשלושה ילדים מאותה משפחה. אפשר למלא את השאלון על שלושה ילדים מאותה משפחה, או צריך לבחור כל ילד ממשפחה אחרת? יאללה, אני בסדר. חושבת אז אני אגיד ש... חושבת שעדיפות אולי דווקא בדיוק, למשפחות עקרונית שונות, אפשר, כן. נכון, כמו שאמרתי, אפשר לענות על ילדים מאותה משפחה. העדיפות שלנו זה אני אגיד שהעדיפות שלנו שתענו על ילדים שונים משתי סיבות. גם בגללכם, זאת אומרת שאתם תמלאו את השאלון על סוגים שונים של ילדים ותראו כאילו את ההתכווננות לסוגים שונים של ילדים, וגם עבורנו כדי שבאמת המידע יהיה מגוון, שהמידע יהיה ככה על ילדים גם בגילאים שונים, גם מסוגים שונים של צרכים. ואני רק רוצה להוסיף על הנקודה הראשונה, שוב, גם באמת בגללכם, כי המטרה של הפיילוט זה בשביל שאתם תבינו האם השאלון הזה הוא טוב, הוא מדויק, במה חסר, כאילו מה צריך להוסיף, ובשביל זה, כמה שתעשו את זה על ילדים שונים, זה בעצם ייתן לכם יותר אינדיקציה להתאמה שלו למצבים שונים. שאלות נוספות? לי שאלה, היו לי קצת ניתוקים ברשת אז אני אולי לא שמעתי, אבל מבחינת ויתור סודיות, אנחנו בהתחלה ממלאים פרטים של הילד, של המשפחה, איך זה עובד מהבחינה הזאתי? לא, השאלון הוא לחלוטין אנונימי. אתם ממלאים רק פרטים על המרכז עצמו, אבל אין פרטים מזהים לא שלכם, של העובדים, ולא של הילד או המשפחה שלו. אוקיי. שאלות נוספות למנהלות, לצוותים, הכל ברור. טוב, נו, כנראה שעשינו עבודה טובה אם הכל ברור. בואו נראה בהמשך. אם יצוץ עוד משהו עד אז, אז אנחנו פה. לחלוטין, וגם אם יצוצו דברים תוך כדי, תרגישו חופשי לשאול כל דבר. טוב, אז הדס ואלה, אתן מוכנות להישאר כמה דקות אחרי? אנחנו משחררים את כולם, רק כן, שום בסדר? כן. תודה רבה. ממש השתתפתי, ואני ככה רואה ש... תודה, בהצלחה. תודה רבה, ובהצלחה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. מהלך מאוד חשוב.